لحيات بتاع حدثين بأربع شعوات بيمامات جي انا عربي ولو عليتي يعني هم عمالهم بخلوا العداء بيننا وبينهم. אתה מרגיש את השנאה כלפינו? אני בעד מהלכים של נקמה, כן. ממש מפחיד לעלות כאן לאוטובוס. ילד קם ואומר, יאללה שכל הערבים ימותו כבר. המשטרה נתנה על הימין להשתולל. זה היה ממש מפחיד וראיתי את המוות בעיניים.